אם כן, אנחנו מדברים על 58% מיהודי הגולה שמתבוללים. כמחצית מיהודי ארצות הברית עד גיל 18 חיים ללא הורי יהודי. וצריך להגיד עוד משהו, שר התפוצות מאוד מודאג מזה. יש עוד נתון אחד, זה נתון שאני זוכר ממחקר שערך שמואל רוזנר, שהקצב ההתבוללות אצל ישראלים בארצות הברית, אשכנזים בעיקר, מגיע לפעמים ל-70%, זאת אומרת, יותר גרוע מאשר אפילו בתוך היהודים האמריקאים. וזה בוודאי מדאיג אותך, אבל אני בכל זאת פותח עם דנה. כן. דנה, מה אנחנו עושים נגד ההתבוללות? יש היום משחקים. קודם כל, לא מבינה למה אתם כל כך מופתעים מיהדות ארצות הברית. תפתחו חשבונות אינסטגרם של ישראליות, חילוניות, ותגלו עצי כריסמס לרוב, סנטה קלאוס. לא באמת, אנחנו בעצמנו מתבוללים. העובדה שהעולם נפתח בגלל הפייסבוק הפכה את כולנו למתבוללים גדולים. אנחנו כבר לא כל כך אוחזים. כן, אבל יש הבדל, אבל בתוך מדינת ישראל התחתנו רוב הסיכויים עם יהודי. הנקודה היא שזה ממש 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 מדאיג, ההתבוללות הזאת. לא יעזור כלום, אנחנו כן צריכים את יהדות התפוצות, וזה מדאיג מאוד מאוד מאוד. זה אחריות שלנו לדבר. זה קשור למתווה הכותל, דפנטלי. זה קשור ליחס שלנו. אנחנו שנים מתנהגים כאילו שאנחנו, כל העולם שונא אותנו, ואנחנו עצבנים ומסתגרים ולא עושים שום דבר. מתחתנים עם גויות בגלל מתווה הכותל? גם. כי אנחנו לא פותחים את הידיים שלנו כבר מזמן עליהם, אנחנו לא מזמינים אותם לבוא לפה בכבוד. אך כשראיתי מתווה הכותל, אמר בוא נתחתן עם גוי, מה זה קשור? ליבסקין, אנחנו בחרנו את המדינה לגורמים דתיים. מה זה? אבל אנחנו יהודים. הם לא יהודים, אבל דנה. הרפורמים לא יהודים, הקונסרבטיבים לא יהודים. לא, הם יהודים. אנחנו בית חם לידים, דנה, דנה, דנה. דנה, אני את שימון, את לא נותנת לנו לדבר. אוקיי, אמרתי לדבר, אז דיברתי. אני אומר, אבל... המצב טוב איתם. אנחנו מדברים על מצב שבו לפעמים אישה, האמא לא יהודיה, ואז הילד לא יהודי. תשמע, מדינת... הנתון המעניין והחשוב כאן זה ש-70% מה-70% התבוללות בקרב הלא אורתודוקסים. זה הנתון המעניין, שצריך להביא אותנו לשתי מסקנות. אחת, כן, צריך לחבק אותם ולקרב אותם ולנסות להביא אותם אלינו כמה שיותר. אלינו זה אל היהדות, להישאר יהודים. זה צד אחד. אבל הצד השני הוא שהתנועות האלה, הרפורמית והקונסרבטיבית, צריכות לעמוד ביושר ולהגיד, יש לנו בעיה, והן לא אומרות את זה. יש פה את העניין היהודי שאפשר לדבר עליו, בוללות, אבל יש פה גם עניין פוליטי. כל יהודי שמתבולל, אנחנו מפסידים כוח בארצות הברית, במיוחד במפלגה... אני לא בטוח. לא, במיוחד במפלגה הדמוקרטית, והיינו פעם לובי דו-מפלגתי, ואנחנו הופכים להיות לובי חד-מפלגתי. יש לזה הרבה משמעויות. טראמפ, חברינו, לא יישאר לנצח, והרפובליקנים לא יישארו לנצח, ואנחנו מאבדים פה את העניין הזה בצורה... עכשיו אני אגיד לך משהו. הבתי ספר יהודים בארצות הברית, הדי סקול, עולים 35,000 דולר לשנה. אני חושב שכן. אני חושב שמדינת ישראל יש לה אחריות גדולה ליהודי התפוצות, אפילו ברמה אינטרסנטית. נוכל להכניס גם את התכנים. אני אומר, אנחנו לא צריכים לחנך את יהדות התפוצות, אנחנו צריכים לחנך... הם זועקים לעזרה. אנחנו צריכים... אם הם רוצים שיבואו לפה. לא, אבל הם רוצים אותם לזה, אתה מוכן לוותר עליהם? רגע, אני לא מוכן לוותר על אף אחד, אבל המציאות היא שבן אדם הולך לעבוד באיזה חברת סטארט-אפ, הוא מכיר מישהי, ואם הוא מתאהב בה, זה לא מעניין אותו אם היא יהודייה או לא יהודייה, כי היא בן אדם. רגע, שנייה, יש כאן התפוררות של קהילה, ויש פה סיבה מאוד מאוד גדולה להיות ציוני. אני אומנם שמאלני, אבל זה לא אומנם, זה הולך ביחד, ואני ציוני, והדרך של העם היהודי, בין היתר, להמשיך להישאר המאוחד הוא להיות כאן, כי כאן מה לעשות שאתה הולך למקום עבודה, אתה פוגש יהודיות סביבך. הסרטון הכי חזק שראיתי על בעד עלייה אי פעם, זה הסרטון הזה מגרמניה שהוא אומר לו, ואתה מתקשה להבין את ה... זאת אומרת, זה לא אמריקה, שהוא אומר לו, מה חזרתם לפה ב-45? אז בזה אני מבין אותך, אבל הם חיים שם, והמרקם הקהילת, ובסופו של דבר... אתה רוצה עוד תשובה? להיות יהודי היום זה לא קול, ולהיות ישראלי זה...